כולם יכולים להיות מתמטיקאים, ולא כולם יכולים להיות פיזיקאים. ומוזיקה זה גם נושא, וספרות זה גם נושא. העיקר שיהיו בני אדם. זאת אומרת, כל אדם, כל ילד, מגיע לו חינוך, ולא רק השכלה. פה לצערי הרב נפלנו בפח של ההשכלה, מודרניזציה עד כדי כך, ששכחנו את המקומו של האדם. וקודם כל הוא צריך להיות אדם. ואדם מכבד כל אדם, לא חשוב מה דתו, מה לאומיותו, מה שפתו, מה תרבותו. מכבד אם הוא רוצה שיכבדו אותו. מי שלא מכבד את האחר, לא ראוי לכבוד. אני מכבד את כולם, ואני אומר לכם את זה, שאני מאמין, רציתם חזון, אחד החזונות שאני רוצה, מכאן יצא המסר של שלום בין יהודים לערבים, בין נוצרים, מוסלמים ויהודים, כי אפשר. כי פה אנחנו חיים ביחד, בתנאי אחד שאף אחד לא ירגיש את עצמו מקופח, בתנאי אחד שאף אחד לא ירגיש את עצמו עליון, ואף אחד איננו השליט. אני לא השליט שלכם, אני מודיע מראש, מה עוד שלא נבחרתי, איזה זכויות יש לי. מינו אותי. אבל דווקא בגלל זה אני השרת שלכם. אני באתי לשרת אתכם. מרצון, מתוך התנדבות, מתוך אמונה שאני מסוגל לשרת אתכם, ושליבי פתוח לכל אדם, באשר הוא אדם. עד אותו רגע שמישהו מוכיח לי הלך. ואני אתן לכם דוגמה פשוטה. מאחר ואתם לא משדרים במקום, אז אני יכול לדבר, אחרת לא הייתי מדבר ברוך. אחד הדברים הראשונים שעשיתי שבאתי בעיר, שמעתי על מחנה פליטים אבו עיל. הלכתי לבקר. והתנצלתי. התנצלתי, אומנם אני לא הרסתי. והתנצלתי מסיבה פשוטה. כי אני חושב שיש לרשות אחריות רבה מאוד, אם נתנה להשלים בנייה לא חוקית. ואמרתי, בזמני, וזה ייקח לי שלושה שבועות חודש שאני מתרגל. אל תנסו לעשות אותי בתקופה הזאת. מי שיתחיל בנייה, שידע שאני אמצא שם בהריסה. לא אתן לו לגמור את הבית. מי שעובד לא חוקית, לא יעבוד פה. אבל, אם רשות שתקה ונתנה למישהו להשלים בית אחר בית, מה אתה בא להרוס? יש שם ילדים, יש שם אנשים, היה זוג שהיה צריך להתחתן. ריבונו של עולם, לא מתחשבים בבן אדם ובנפשו, רואים רק את החוק ואת פסק הדין, פסק הריסה. זה נכון, היה צו הריסה. אני לא באתי להרוס, אני באתי לבנות. ואם נהרוס, נעשה את זה בהסכמה. כי תבינו לו דבר אחד, אי אפשר לקבל את הצפיפות הזאת כשאין דרכי גישה. ואני הסתובבתי, אני אתמול מי שראה בטלוויזיה בערוץ 2, ראה איפה אני הלכתי להסתובב. לא הלכתי להסתובב במקומות הרחבים. הלכתי להסתובב איפה שהבעיות. ואני לא מתכוון להשאיר את זה כך. אני לא הייתי מסתובב שם אם לא הייתה לי כוונה שמהר מאוד אני עושה איזשהו שינוי. והשינוי לא פשוט. כי גם אני לא יכול לעשות מחוץ לחוק. מה זאת אומרת? השם צריך להיות דרך, צריכה להיות דרך. צריך לסלול אותה. אבל אין תוכנית בניין עיר. אני לא יכול להפקיע אפילו בלי זה. אבל הדרך בשימוש. לפי החוק האוטומני, התפלו. מדינת ישראל המתקדמת. בשנת 2011, עובדת על פי חוק אוטומני שחוקק ב-1848. ולכן על פי החוק האוטומני אני יכול לסלול דרך שהיא כבושה. והיא כבושה, לכן הסתובבתי שם. כדי שיראו ש... אבל עם בורות, עם לכלוך, עם זוהמה, עם מה שאתם רוצים. שאלתי את חבריי לעבודה בעיריית לוד. תגידו לי, הרסתם בתים. כל הכבוד. למה לא פיניתם את הפסולת?
אמרו לי, אם נפנה את הפסולת, הם יבנו עוד פעם. אמרתי, זאת אומרת, יש לך עוזרת יד לעקוף את החוק. למה? החוק מרשה לי תוך 30 יום, מיום שמישהו עלה על הקרקע לא כחוק, להרוס לו את הבית בלי משפט. זה החוק בישראל. ואני אעשה את זה בלי להסס, אני אומר לכם, בלי להניד עפעף. כי אפשר לבעיה כזאת להמשיך לצמוח וכל אחד יעשה מה שהוא רוצה. לא יהודי, לא ערבי, לא נוצרי, לא מוסלמי, לא מעניין. זה לא. מצד שני, צריך לעבוד. כבר אני מתחיל פרויקט ניסיוני. אני בצעד, אפילו לא צעד ראשון, אלא צעד רעיוני. בפרדס ניר, לקחת גוש בניינים. בתאום עם הדיירים, עם אדריכל, לתכנן אותו, לראות מה אני צריך לפרוץ. וצריך גם מקום לפינת משחקים לילדים, צריך גן ילדים, צריך מדרכה שאנשים ילכו בביטחון, אני לא יכול להשאיר את זה. צריך מקום לתאורה, צריך רשת ביוב, צריך מים. ואין בעיה, אבל אני צריך לעשות את זה בהסכמה עם התושב ובצורה שהוא מבין למה אני עושה את זה. ואני בטוח שאם מגיעים גם להריסה, נמצא פתרונות. לגבי מחנה פליטים אבוי, אני באתי אליהם, התנצלתי. נתתי להם את הטלפון האישי שלי בבית וב... טלפון, שיוכלו מתי שיש בעיה, שידברו איתי. אמרתי, אני מנהל כבר שיחות, אני יודע מה ההסכמות שהיו ביניכם ובין המינהל. ככה סופר לי, והנה יועדף מסמך, הבטיחו היום להביא לי מסמך מהמחנה הפליטים הזה, לא הביאו לי בינתיים. כי מחר יש לי פגישה עם שר השיכון. ואני רוצה לעזור לאנשים. אני לא יכול לישון בבית בשקט כשילדים נמצאים בחוץ. עברו ההורים על החוק, לא עברו ההורים על החוק. קשרתי בוזנאית, אז מה אני אעשה? זה הבינו אותי חלק. חלק הבינו מה אמרתי. השד יודע. מה הילד השד? מה הילד השד? וגם ההורים, אני אומר לו. לא אשמים אם הרשות שתקה. אי אפשר להגיד, אני באמת לא צריך להיות השוטר ולא צריך להיות, אלא כל אזרח צריך להיות מחבר.